אז היי בנות, זאת שוב אני אורי, והרגע קיבלתי מכה בעץ וזה קצת כואב. לא משנה. אז היי בנות, זאת שוב אני אורי, והיום אני אעשה לכם סרטון הול. הול של קניות ביומיים האחרונים, וקניתי המון בגדים ביומיים האחרונים לחורף בעצם, כי לא היה לי שום בגד. אז בואו נתחיל. לפני שאני מתחילה, האודם של השפתיים שלי זה האודם הזה שאתם כבר יודעים, בטח שאני לא יודעת איך קוראים אותו, אני חושבת סיקרט או משהו כזה. אודם בגוון ורוד מושלם, אני פשוט חולה עליו. והסומק קורל של ביוטיקר, התרקות אפוי, ומסקרה של מייבלין, הווליום אקספרס טורבובאסט מסקרה. אני פשוט חולה על המסקרה הזאת. אז בואו עכשיו נתחיל. אני אתחיל מהטרנינג הזה שהוא מאוד מאוד נעים. טרנינג בצבע ורוד עם שרוכים. כאילו בחלק התחתון יש לו גומי כזה ברגליים, כדי שזה יתאפס פשוט טוב. אז כן, נמרח לי המסקרה. אוקיי, אז כן, זה מהלופט וזה מידה 2 כי זה מידות קטנות יותר. אז כאילו המידות פשוט הן יותר קטנות, לכן אני הייתי צריכה 2. וגם זה קצת גדול עליי, אבל זה פשוט נורא כיף על הגוף. אז אמרתי לאמא שלי, לא נורא שזה גדול, פשוט זה כיף לי על הגוף, זה נעים מאוד. והמוצר הבא הוא הם הטייצים. קניתי 4 טייצים, קניתי 4 טייצים לבית ספר שהם ארוכים ומתאימים לחורף, ואני מאוד מאוד אוהבת כאלה טייצים. ובעיקרון לבית ספר אני כמעט ולא הולכת עם טרנינג, אני הולכת רק עם טייצים כי אני לא כל כך אוהבת טרנינג. וכן, אז בואו נתחיל. הטייץ הראשון הוא בצבע שחור רגיל, זה נראה קצת יותר כחול במצלמה, אבל זה שחור וזה גדול עליי. אבל כמו שאמרתי, אני מאוד מאוד אוהבת שהבגדים הם קצת גדולים על הגוף, כדי שזה יהיה מעוברר ולא חזק, ואני לא אוהבת כאילו, למרות שזה טייץ, אני לא אוהבת שזה צמוד, ככה מוחץ את הרגל. אז אמרתי לאמא שלי, בוא נקנה מידה אחת יותר גדולה, ואפילו 2, אז קניתי מידה אחת יותר גדולה, כי באמת זה היה כבר גדול. וכן, זה כמובן טייץ ארוך, בצבע שחור, כמו שכבר אמרתי, אני אהיה ככה, ושתוכלו יותר לראות את הטייץ, כאילו, את הבגד עצמו. רגע. אוקיי. הטייץ הבא הוא בצבע אפור עכבר, אפור כהה יותר. הוא גם כן ארוך, כל הטייצים שאני אראה לכם הם ארוכים. וזה מטיף וטף אם אני לא טועה. כן, קראתי זה מטיף וטף. כן. גם זה מידה 2, אבל זה, כמו שאמרתי, זה גדול עליי. אז כן, וזה בצבע אפור עכבר כזה, שאני מתה על אפור עכבר. פשוט אני יכולה לבוש את כאילו, תקנו לי רק טייץ בצבע אפור עכבר, אני אלבש לכם אותו, פשוט נחוש עליו, כי אני חולה על טייצים בצבע אפור כהה. ובכלל בגדים בצבע אפור כהה. הטייץ הבא הוא גם כן בצבע אפור, הוא מבעד קצת שונה, כי זה מטובגו או משהו כזה. וכן, אז הוא מבעד קצת שונה. הוא בצבע אפור כזה, לא יודעת, אפור כהה, אבל לא, זה לא נראה חלק. יש הבדל בין זה לבין זה, כמו שרואים. כי זה פחות חלק כזה, וגם זה יותר בהיר מזה. והאפור עכבר הוא קצת יותר, הוא בקירוב לשחור.
זה ממש לא דומה לשחור. והוא מידה 2. ואני גם מאוד מאוד אוהבת את הטייצים האלה, כי הם מאוד נוחים על הגוף. האלה, כאילו בסגנון הזה של הטייץ הזה. הם מאוד נוחים, והטייצים האחרים, טייץ הבא וכל הטייצים שהראיתי לכם עד עכשיו, הם קצת יותר כאילו, הם מבד קר כזה, הם יותר קרים, שקונים אותם. כל טייץ כזה עולה 34 שקל, 90, 35, וטייץ, אוקיי, זה טייץ ליין סקיני, גזרה גבוהה. הסיבה שאני לקחתי גזרה גבוהה זה בגלל שאני שונאת גזרה נמוכה. זה הדבר הכי לא נוח ביקום. כן. אז הטייץ הבא הוא בצבע כחול, שאני לא חושבת שרואים אותו כל כך, כי זה כחול באמת בקירוב נורא, כאילו, זה נורא קרוב פשוט לשחור, אז כן. אני מאוד מצטערת אם הסרטון יצא ארוך, אני מנסה לעשות אותו ממש מהר, אבל פשוט יש לי הרבה בגדים. אז אני חושבת אולי אפילו אני אצא אותו בשני חלקים, אבל אני חושבת שלא. אז זה כל הטייצים. אז הדברים הבאים הם החולצות לבית ספר. אז בטח אתם שואלים את עצמכם למה יש פה נייר, כי מתחת יש את הסמל ואני עוד לא יודעת איך לעשות עריכה, כאילו להסתיר משהו, לצנזר. אז רואים פה קצת סמל, אז אני אסתיר את זה רגע. טוב, אז מה שאתם יכולים לראות זה קצת קווים כאלה, אבל זה לא משנה כל כך. אז כן, אלה חולצות ארוכות, קניתי 4 חולצות. אחד זה בצבע כחול, פשוט כזה תכלת יפה. באותו צבע קצת יותר כהה מהצבע שיש עליי עכשיו, אבל זה על אותו בסיס כחול. אז זה החולצה הראשונה. אז החלטתי שאני בעצם אראה לכם רק את הצבע, כי כאילו אני אראה לכם הפוך פשוט, כי זה אותו חולצה, חולצה ארוכה, בצבע, זה בצבע לבן הורס. אני רק מקפלת. אז החולצה הבאה היא בצבע כחול מהמם, מין כחול רויאל כזה. אתם בטח יכולים לראות שאני חולה על כחול. כן. אז סורי שמקודם ראיתם כאילו חלק שקיפלתי פשוט הבגדים. אז כן, כחול מושלם בעיניי. והחולצה האחרונה של הבית ספר, זה החולצה הזאתי שהיא בצבע כזה כחול מהמם. וזה כל החולצות שקניתי לבית ספר. הדבר הבא זה פשוט סווטר שקניתי לבית ספר שהוא בצבע הורס. אז גם עליו יש את הסמל של הבית ספר, לכן אני רואה אותו הפוך. ויש לו כיסים, אני אראה לכם. יש לו כיסים כאלו פשוט. וכן, נפתח לכם אותו. כמובן עם כובע שמבפנים יש עוד צמר כזה נעים שאתם לא מבינים פשוט. צמר נורא נעים. יש לו מין טורקיז כזה, במצלמה זה נראה קצת יותר אפור. אוקיי. אז השני הדברים הבאים זה דברים קצת יותר חגיגיים. אז הדבר הראשון שהוא יותר חגיגי זה, ושניהם מרנואר. אז הדבר הראשון זה החולצה המושלמת, שיש לה מין כאלה מגניבים, אני אוהבת לשחק איתם ככה. אז כן, והיא עשויה ממעין בד תחרה שהוא בעצם שכבתי. זה יש בד אחד שהוא תחרה, ובד אחד שהוא הבד המקרר, זה מי שמכיר. בד כזה, לא יודעת איך להסביר אותו, פשוט בד נעים כזה.
ועליו יש את השרוכים האלו. אז כן, זאת החולצה, והיא כאילו, היא לא חוצת בטן, אבל היא מגיעה לי עד סוף הבטן, לכן שאני מרימה את הידיים שלי, פשוט רואים לי קצת את הבטן. ואני קצת מובכת מזה, כן. והדבר הבא הוא פשוט מושלם, הוא כזה גם נעים, הוא קצת פחות לחורף, לכן אפשר ללבוש מתחת גרביון עבה או משהו עבה פשוט, או מגפיים ארוכות, ממש עד הברך, מעל הברך. זה השמלה הזאתי שהיא עשויה ממעין בד כזה נעים, גם היא כמו שאמרתי מרנואר, ומאחורה יש לה מחסן. לקחתי שתי מידות יותר ממה שאני, כי רציתי שזה יהיה לי רופף על הגוף. בעיקרון מידה 34 ברנואר בשמלות האלה כאילו, בשמלה הזאת לפחות, פשוט לא אהבתי כאילו שהייתה צמודה עליי ממש, אז לקחתי פשוט שתי מידות יותר גדולות ממני. כן, ועכשיו זה רופף. טוב, אז זה שאר הדברים שזה בגדים יותר ליום יום שקניתי, וחלק גם לא, קניתי פשוט. כן, אז הדבר הראשון הוא בעצם 2, יש 2 חולצות כאלה. זה החולצות האלו, אחת ירוקה ואחת כחולה. אז הן הרבה יותר מתיות במצלמה, יכולים לראות מין זוהרות כאלה. וזאת היא חולצה כזאת. מתחת יש לה מין מסגרת כזאת יפה, וגם פה יש לה את המסגרת הזאת, שזה כזה לא מסגרת, פשוט יש לה מין תוספת בד כזה, ופשוט אני יכולה על החולצות האלה, חולצות מאוד מאוד טובות לחורף, בעיקר לימים המאוד מאוד קרים וגשומים. הן מאוד מאוד מחממות, והן גם מאוד נעימות. זה מבד כזה נעים, מין בד צרור כזה, שרואים פשוט את הסריגה שלו. אז זאת החולצה, באותו סגנון, אותו הכל, וזה ממש ממש ירוק, ובמצלמה זה נראה קצת יותר טורקיז אפור כזה. כן, אז החולצה הבאה היא חולצה ממש לבית, זה משהו שאמא שלי נתנה לי, פשוט חולצה לבית. כזה לשינה, לבית, בימים שהם גשומים כאלה ובא לי לאכול מרק בטטה, אז אני אוכלת את זה עם זה. לא, סתם. פשוט אחרי הבית ספר אני שם מתקלחת ומחליפה בגדים, אז אני יכולה להחליף בחורף לבגדים האלו, כאילו, בגד בסגנון כזה. ביקשתי את זה מאמא שלי כי לא היה לי בגד כזה, אז כאילו, כן. ויש לו גם כובע מי שלא רצה. וסרוכים כאלה חמודים. כן. אז הדבר הבא, זה חולצה כזאת שהיא בעצם מבד מין שיפון כזה, זה לא בד שיפון אבל זה שקוף. חולצה קצרה, היא מיועדת לפולקלור שזה החוג שלי, ושמים מתחת גופייה אורכה או קצרה. אני כמובן בדרך לחוג אני אלך עם סוואטשרט, אבל בחוג עצמו אני חושבת שאני יוריד את הסוואטשרט ופשוט אפילו יוריד גם את זה, כי זה גם מאוד חם כזה, למרות שזה דק וזה מחמם, ופשוט זה מגניב בטירוף. כל פעם שעושה ככה זה מגניב. טוב, אז כן, והיא כמו שאמרתי, ויש לה גם גומי כזה מתחת, והיא בצבע אפור עכבר, כמו שאתם יודעים, אני מתה על אפור עכבר, כי זה עכבר וזה אפור, ואפור זה יפה. סתם. והחולצה הבאה היא חולצה גם בסגנון, אותו סגנון, אבל היא קצת יותר ארוכה, והיא פחות פתוחה. לא, היא פתוחה גם. כן. והיא כזאת, גם כן יש לה גומי מתחת, היא קצת יותר ארוכה, והיא בצבע שחור. אני לובשת הרבה שחור, אם אתם שמים לב, בגלל שזה גם מבליט את העיניים, וגם אני פשוט אוהבת שחור. אני לא כל כך אוהבת צבעוני, למרות שבאדומים אני יכולה על צבעוני. כן. והחולצה הבאה,
זה מין שרי כזה מאוד מאוד נעים. הוא כזה גם מקרר וגם מחמם. הבד שלו הוא קר כזה, בטבעי שלו. בטבעי הוא קר הבד הזה. ועל הגוף הוא נורא מחמם, בגלל שזה חדש, אז קר, אבל במהלך החורף זה מאוד מאוד יחמם אותי. וזה כאילו מין שרי כזה פשוט, כמובן ארוך. שהוא, מה זה נעים? פשוט נעים ברמות. אז כן, אני תכף אסדר את כל הבגדים, רק בוא נעשה ככה, יופי. והדבר הבא זה גם שריג, רגע, אני אלך קצת אחורה, אז זה פשוט שריג כזה, שהבד בחוץ שלו, זאת אומרת החלק העליון, מי שרואה קו הפרדה, לא רואים, אבל אני אראה לכם איפה הקו הפרדה, כאן, קו הפרדה כאן, אז יש לזה בדק, מין בד כזה, פסים כזה, ובשאר החולצה זה בד אחר, וקצת פחות מחמם. והוא פשוט, אני יכולה עליו, כאילו פשוט ממש אהבתי אותו ברמות. והחולצה הבאה זו חולצה שהיא שרוול ארוך, היא שקופה, והיא מאובררת נורא, היא לא שקופה לגמרי, אבל פשוט כדאי לשים מתחת משהו. אני לא חושבת שאני אשים, כי אני לא אוהבת לשים מתחת לחולצות כאלה דברים. אני אוהבת ככה, וזה מידה 1 וזה גדול. כן, אבל אני מאוד מאוד אהבתי שזה גדול כזה. וזה גם נורא כיפי על הגוף. והחולצה הבאה, אחת לפני האחרונה, שגם האחרונה זה אמא שלי הביאה, אוקיי. אז החולצה הזאת היא בצבע ירוק זית כזה, והיא שקופה לגמרי, כאילו לא לגמרי, פשוט. תסתכלו. פשוט ממש ממש שקופה, רואים את זה עליי ככה, אם רואים את זה. אני רואה מבעד לזה. למרות שאני רואה מבעד לכל בגד, והיא פשוט מטפחת, לא סתם. היא חולצה ממש ממש קולית וכיפית. היא פשוט ארוכה כזאת, גם השרבולים, גם החולצה עצמה. זאת היא החולצה האחרונה שקניתי. החולצה הבאה שקניתי זה בעצם, חולצה הבאה זו חולצה שאמא שלי נתנה, זה בעצם פיג'מה, פשוט שאמא שלי נתנה, זה אקסטרה לארז כזה של אמא שלי, ואמא שלי לא במידה שלי כמובן, אבל יש לה דברים שהיא במידה שלי כי הם כבר קטנים עליה. אז זה היה כל הסרטון, אני יודעת, את הסרטון ארוך של 18 ו-13, 14, 15, קיצר, ו-20 שניות, וביי! להתראות!